מסכת יומא דף ס"א, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף ס"א, עמוד א', 2, 4, 6, 6 שורות מלמעלה, 7 שורות וכן בהיכל וכן במזבח. ציטוט של המשנה, שיעור הנמד לנו יש מתחל בצד, החל בתלייתה וסברה מזריף עברו ניסים מנסתר. מרדכי אחי בן באיה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה, שרה בת פרידה ומנשה בן ליקן, ישרו עכשיו תניחם בגן עדן. רפואה של אמה לפולין בת ויקטוריה שרה לאה בת בלומה, אורח חיה בת גולדה דיצה, נפתלי בן יפה, שלמה בן אסתר מלכה, מלכה בת לאה, משה ניסים בן רחל, סמדר בת רחל, ארון חניה בן לאה, חיימת בן רחל, תווה בן רחל, משה בן מיכל הדבורה, יהודה בן מיכל הדבורה, יעקב בן רחל, שמעון בן רחל, מירב בת רחל, ז'יזה בת סעדה, איילה ימנה בת סעדה, אריק בן יפה בסה, דניאל עזר בן שרון, ברוריה בת חנה, תמר בת חביבה, דן בן אברהם, מרדכי בנימין בן שרה, מרים אליס בת שמחה, סופי, ומיכאל בן רות. זיווג הגון לעקיבא דבר רבקה חגי בן מכה, דניאל בן ממה, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל. יהודה בן מיכה חנה, דבורה, אברהם בן מתן, נחמים בן נורה, סומן צייניש, עודד בן פנטנש, תשבי יהודה בן תמר שמחה, שמעון בן מרב רבקה, ליאור בן בחציון בן הצדה, משה בן ממית, צבי נתן בן חנה איתה, דוד בן כסה, יקיר בן ממהליה, בת בר חדרו בן ענת, ואליהו בן גילה, רבקה תהילה בת חנה, שילה בן איהו בן אורה ושלמה בן שמחה, זיבור הגון במירה וימינו, אמן. ראינו במשנה שכל יום מעשה יום הכיפורים שאמור על הסדר, אם יקדים מעשה לחברו לעשו ולא כלום. ואז אנחנו אמרנו שאם יקדים דם השעיר לדם בפר, יחזור ויזם את דם השעיר. עכשיו, בסוף של המשנה אנחנו אמרנו שאם באמצע המתנות נשפח, אז עכשיו ככה, אם לא גמר את המתנות שבפנים, נשפך הדם, יביא דם ויחזור עוד הפעם על המתנות שבפנים. אם עדיין לא גמר את המתנות שבחוץ, אז יביא דם וימשיך עליה את המתנות שבחוץ. ואם עדיין לא גמר את הזאת של המזבח, יביא דם ויעשה את ההוצאות של, המזבח. זה אליבד את הנקמה, שנראה לכמה שזה רב מאיר. ממשיכה על הגמרא ואומר, ממשיכה על המשנה ואומרת, שאליבד רב לזר ורבי שמעון, אומרים שמקום שפסק משם הוא מתחיל. הכוונה הוא עשה 1, 2, 3 ונשפך הדם, יביא דם חדש, יעשה 4, 5, 6, ולא צריך כל הזעה והזעה, זה בפני עצמו. אומרת הגמרא, עכשיו אנחנו מתחילים לדבר לגבי דם הפעיר והשעיר. תנו רבנן וכיפר את מקדש הקדוש, זה לפני ולפנים. הפסוק הזה בעצם בא להגיד לנו, וכיפר את מקדש הקדוש ואת עול מועד ואת מזבח יכפר, ועל הכהנים ועל כל העם הקהל יכפר. זה על הכפרה שלו בבית המקדש, שזה מתחלק בין לפני ולפנים, בפנים על המזבח וכן על זה הדרך. אז אומרת הגמרא, תנו רבנן וכיפר את מקדש הקודש, זה לפני ולפנים. הכוונה, ההזעות של לפני ולפנים, מחפרים על בן אדם שהיה תמה בלפני ולפנים. באיזה תומה מדובר כאן? מדובר כאן בתומה שיש לה ידיעה בתחילה ואין בה ידיעה בסוף, אז בינתיים עד שהוא ידע, אז זה, הכפרה הזאת היא באה לחפר עליו, להגן עליו מהאיסורים. אוהל מועד זה ההיכל, הכוונה היא שהוא מזה באוהל מועד זה בא לחפר על ההיכל, מזבח כמשמעו, וכאן המזבח זה הכוונה, הזעה של המזבח הפנימי, זה כמשמעו שבעצם זה מחפר גם על המזבח החיצון, כמו שנראה לכמן. שם ממשיכה על הגמרא ואומרת, אז בעצם, ואז זה אומר רשי, על תומה שירה לאדם במזבח ושעה כדי שתחוויה. שואל לזה בעל גבורת הרי, מה אתה אומר? אם אתה רוצה להגיד לי ששעה כדי שתחוויה, הרי עוד שורה אחת אנחנו נדבר על, על העזרות. אז אם כן, אם הוא שעה כדי תומה בעזרה, כבר ככה הוא מתחייב, כדי שתחוויה בעזרה, אז גם ככה הוא כבר מתחייב. אבל הוא מתחייב גם כן אם זה המזבח או לא המזבח, מה מיוחד במזבח? אז אלא אומר, ולכן הגרסה כאן בצד, ולא שעה כדי אשתה חוויה, והתוספות דף סמך עמוד ב' אומר, מדובר כאן שהוא כבר עושה עבודה, אבל הוא לא שעה כדי אשתה חוויה, זאת אומרת כדי אשתה חוויה, להגיד שלום לפני ריבונו של עולם. עכשיו, אומרת הגמרא, יחפר אלו עזרות, הכוונה שזה מחפר על עזרות, הכהנים במשמען. מה זה הכהנים במשמען? הכוונה היא כזאת, היא שהכהנים מתחפרים על זה. עם הקהל, אלו, כל עם הקהל, אלו ישראל, יחפר אלו הלווים. עכשיו, זה שכתוב יחפר עוד פעם אחד, הושבו כולם לחפרה אחת, שכולם מתחפרים בסיר המשתלך. הכוונה היא כזאת, היא באה להגיד לנו שלפי תנא קמא, ולפי תנא קמא, אז לגבי תומת מקדש וקודשיו, אז הזעות של אדם מחפרים. אבל בסיר המשתלך, הזעות של אדם מחפרים, כל אחד בנפרד. אבל בסיר המשתלך, בשאר עבירות כולם מתחפרים, וזה מה שאומר שכולם מתקרבים מסיר המשתלח, בשאר עבירות דיבר רבי יהודה, אליבא דשיטת רבי יהודה, כולם, כהנים, לווים וישראלים, הוגשו כולם לכפרה אחת שכולם מתחפרים בסיר המשתלח. מסביר על זה רשי הקדוש, מזה שאנחנו אמרנו שבתומת מקדוש וקדשיו לא ישבנו אותם, ואנחנו אמרנו יחפר בסוף, בא להגיד לנו שבשאר הדברים לגבי סיר המשתלח, בשאר עבירות כן אנחנו משווים אותם.
רבי שמעון אומר, לא, כשם שדם השעיר נעשה בפנים מכפר על ישראל, בטומאת מקדש וקודשיו, הרי דם השעיר נעשה בפנים, מכפר על טומאת מקדש וקודשיו, אותו דבר, כך דם הפר מכפר על הכהנים בטומאת מקדש וקודשיו. הדם של הפר, של כהן גדול, שכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד אחיו הכהנים, זה מכפר על טומאת מקדש וקודשיו. כשם שבידויו של שעיר המשתלח מכפר על ישראל בשאר עבירות, הרי בשעיר המשתלח יש וידוי, בשעיר נעשה בפנים אין וידוי. אז כמו שהוידוי שבשעיר המשתלח מכפר בשאר עבירות, כך וידוי שפר מכפר על הכהנים בשאר עבירות. כי על הפר יש גם וידוי וגם הזעה של הדמים. אומרת הגמרא, לגבי שעיר המשתלח יש וידוי, ולגבי השעיר הנעשה בפנים יש הזעה של הדמים. בכל אופן יוצא לנו ששתי השעירים זה על כל עם ישראל, בין על שאר עבירות, בין על טומאה, על איבד תשעת רבי שמעון. אבל זה לא בשביל... אבל זה לא בשביל כהנים, זה לא בשביל ישראלים, ועל ישראלים זה בעצם, זה שעיר המשתלח, שהיא שעיר המשתלח. זאת אומרת, על ישראלים זה שעיר המשתלח ושעיר הנעשה בפנים, מכפר להם על טומאה ועל שאר עבירות. ועל הכהנים זה הפר הזה, הוידוי של הפר וגם ההזעה של אדם, רק לגבי הכהנים. עכשיו, אנחנו מדברים לגבי החלוקה של ההזעות של אדם. תנו רבנן, וחילה מכפר את הקודש זה לפני ולפנים. וחילה מכפר את הקודש זה בעצם בא להגיד לנו על הזעות שבפני ובפנים. אוהל מועד זה ההיכל, שעל ההיכל הוא גם כן נוזל 7 פעמים כנגד הפרוכת מדם הפר ודם השעיר. מזבח כמשמעו, שגם כן, מלמד שכולם כפרה, כפרה בפני עצמה. זאת אומרת, זה שהוא אמר, וחילה מכפר את הקודש, וחילה מכפר את הקודש, ואת אוהל מועד, ואת המזבח, והקריב את השעיר החי, אז מה אנחנו רואים? כל אחד ואחד, הוא חילק אותם בפני עצמם. מכאן אמרו, נתן מקצת מתנות שבפנים, ונשפך הדם, יביא דם אחר ויתחיל, בתחילת מתנות שבפנים. הכוונה היא כזאת. בא לומר לנו ככה, לפי תנא קמא, כמו שאנחנו אומרים, זה לא בדיוק מכאן למדו, נראה לכמן מאיפה לומדים את זה באמת. כי בעצם, בחילה בכפרת הקודש, אוהל מועד ומזבח, בא להגיד לנו שכל אחד זה מצווה בפני עצמו. אבל אנחנו רוצים להגיד עוד דבר, שבעצם אם התוספת שאנחנו מביאים, זה נראה את זה בהמשך, שבעצם ברגע שבן אדם נשפך אדם, אז אם אני גמרתי אחד, ואני עברתי לשלב השני, אז אני לא צריך לחזור לשלב הראשון עוד הפעם. מה שאין כן אם נשפך באמצע שצריך להתחיל מההתחלה, זה עדיין לא למדנו את זה, נראה את זה לכמן. אומרת הגמרא, רב לזה ורבי שמעון אומרים, אינו מתחיל אלא ממקום שפסק. עלי בדי רב לזה ורבי שמעון, וכמו שאמרנו לפי שיטת המאירים, שהוא מתחיל רק ממקום שפסק. דהיינו, הכוונה היא, הוא עשה שלוש הזעות, אז הוא נשפך לו אדם, אז הוא יעשה הזעה רביעית עוד הפעם. אז הוא ימשיך הלאה מהזעה רביעית והלאה. גמר את המתנות שבפנים ונשפך אדם, יביא דם אחר והתחיל בתחילת המתנות שבהיכל. עכשיו חזרנו בחזרה לתנא קמא, שתנא קמא אומרים שכל סדרה זה מתנה בפני עצמה. ועכשיו, גמר את המתנות שבפנים ונשפך אדם, יביא דם אחר והתחיל בתחילת מתנות שבהיכל. למה? כי את הבפנים כבר גמר. נתן מקצת מתנות שבהיכל ונשפך אדם, יביא דם אחר ויתחיל בתחילת בהיכל. הכוונה, תנא קמא אומר לנו, וכאן אנחנו בעצם נלמד מה המקור של זה, אבל בא להגיד לנו שאם באמצע המתנות נשפך, מתחיל מההתחלה. אם הוא נמצא בפנים, אז מתחיל מבפנים. אם הוא בחוץ, בהיכל, אז בהיכל. אם הוא באמצע המזבח, אז מתחילת המזבח. ובזה רב לזה ורב שמעון אומרים, אינו מתחיל למקום שפסק. גמר מתנות שבהיכל ונשפך אדם, יביא דם אחר, ויתחיל בתחילת מתנות, בתחילה. אותו דבר גם כן, אם גמר את המתנות שבהיכל ונשפך אדם, אז יביא דם אחר, ויתחיל מתחילה במתנות המזבח. נתן מקצת מתנות שבמזבח, ואז נשפך אדם. במקרה כזה, יביא דם אחר ויתחיל בתחילה במתנות של המזבח. זאת אומרת, אם באמצע המזבח הוא יפסה, זה נשפך לו אדם, אז הוא מביא ומתחיל מהמזבח מההתחלה. אבל רב אלעזר ורב שמעון אומרים, ממקום שפסק הוא מתחיל. גמר מתנות שבמזבח ונשפך אדם, דברי הכל לא מעכבים. וזה מדובר כאן לגבי השיריים, שהשיריים לא מעכבים. וזה דברי הכל, זה לא הולך עלי בדי רב יהודה ורב נחמיה שלמדנו בדף סמך עמוד ב', שהם סוברים ששיריים כן מעכבים. אומרת הגמרא, אמר רב יוחנן ושניהם מקרא אחד דרשו. זאת אומרת, שניהם, גם עלי בדי תנא קמא וגם עלי בדי רב לזר ורבי שמעון, ותנא קמא זה רב מאיר, כמו שאנחנו דיברנו מקודם, שניהם למדו את זה מאותו פסוק. דהיינו, שעלי בדי שיטת רבי מאיר אנחנו למדנו שכל הדמים מחפרים על טומאת מקדש וקודשיו, והשעיר המשתלח כולם שווים לגבי שעיר המשתלח, לגבי כל שאר העברות. אומרת הגמרא, מאיפה למדו את זה? מדם חטאת הכיפורים אחד בשנה. רבי מאיר סבר, חטאת אחד אמרתי לך ולא שתי חטאות. עלי בדי רבי מאיר, הוא סובר שרק חטאת אחד ולא שתי חטאות, ולכן, אז לכן כל עבודה ועבודה שאנחנו מביאים את זה, צריך לבוא מחטאת אחד ולא משתי חטאות, ולכן אם לא גמרתי את הפנים, אז צריך שכל הפנים, כל העבודה, זה יגיע מחטאת אחד. רבי אלעזר ורבי שמעון סברי,
חיתוי אחד אמרי לך. וזה הכוונה שמה שאנחנו אמרנו, מדם חטאת הכיפורים, זה מה ראשון חטאת הכוונה היא שצריך חטאת אחד על כל שלב. אלא, זאת אומרת, על כל שלב צריך שיהיה בחטאת אחד ולא בכל עגל שתיים. אלא זה מלשון חיתוי. חיתוי אחד אמרתי לך, אז כל אחד צריך להיות מקורבן, יכול להיות מקורבן אחר. אומרת הגמרא, אז חיתוי אחד אמרתי לך, אבל לא שתי חיתויים. אומרת הגמרא, תניא, אמר רבי, לי חילק רבי יעקב בלוגים. מסביר הזה רבי ואומר שרבי יעקב, הוא נתן לי חילוק בלוג של שמש המצורע, שבזה לא הושווה למתן דמים של יום הכיפורים, ושמה, שלא נחלק רב מאיר ורב לזר בעבודת החלוקות בו, שבע זהות שבפנים מתן בעונות ידיים, שבזה אנחנו לא אומרים במקום שפסק משום המתחיל, כי נאמר לוג אחד שמן. ולגבי מצורע, מה אנחנו עושים? לגבי מצורע הוא בזה את הדם על המזבח. אחר כך הוא, סליחה, על הפרוכת. ואחר כך הוא, לא, מזה, הוא עושה את זה על בוין ידו ועל בוין רגלו, וגם כן את השמן הוא שם, ואז משארית השמן הוא מורח את זה על הראש שלו. זה מה שבעצם הוא עושה אחד. אבל בכל אופן, שם לגבי השמן, שאת השמן הוא חלק את זה לבוין ידו ובוין רגלו. וחוץ מזה שאת השמן הוא שם את מה שנשאר מהשמן, והנשאר, ומיתר השמן אשר על כפו ייתן הכהן את נוח אוזן המתאר הימנית, ואז והנותרת מן המנחה לארון ולבנה, סליחה, והנותר מן השמן אשר הכף הכהן ייתן לראש המתאר לכפר עליו לפני השם. כאן נאמר לוג אחד של שמן, ומכיוון שנאמר לוג אחד של שמן, גם רבי מאיר ורבי שמעון מודים שאם יפסיק את זה באמצע, הוא צריך להתחיל את כל המתנות ולעשות את הכל בלוג אחד. וזה לא כמו שראינו ביום הכיפורים. שואלת הגמרא, אז זה מה שהוא אומר לו, תניא אמר רבי, לי חילק רבי יעקב בלוגין, כדי להגיד לך, שנכון שרבי מאיר ורבי אלעזר חולקים על רבי מאיר ביום הכיפורים ואומרים שלא צריך להתחיל מההתחלה, מתחילת הסדרה, אבל לגבי לוג של שמן, הם, של מצורע, הם מסכימים. שואלת הגמרא ולא, והתניא נתן מקצת מתנות שבפנים נשפך הלוג. יביא לוג אחר, ויתחיל בתחילה במתנות שבהיכל. אז אומרת הגמרא ככה, כי בעצם הוא יזה מן השמן באצבע שבע פעמים, אז זאת אומרת שאם נשפך הלוג, יביא ויתחיל בתחילת מתנות שבהיכל, והזר רב לזר ורבי שמעון אומרים, מקום שפסק הוא מתחיל. אז אם כן, גמר מתנות שבהיכל, גמר מתנות שבהיכל ונשפך הלוג, יביא לוג אחר ויתחיל בתחילת מתנות שבבעונות. זאת אומרת שאם הוא גמר סדרה שנייה ונשפך השמן, יביא לוג אחר ויתחיל במתנות שבבעונות. נתן מקצת מתנות בבעונות ונשפך הלוג, יביא לוג אחר ויתחיל בתחילת מתנות בתחילת מתנות שבבעונות. הכוונה, אם באמצע בבעונות נשפך הלוג, אז יתחיל מההתחלה עוד הפעם, ואז רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, מקום שפסק הוא מתחיל. זאת אומרת, אתה רואה, כבר הם חולקים עוד הפעם במצורע, שאנחנו אומרים, איפה שהוא עוצר, אף פי שנאמר לוג אחד שמן, הם לומדים את זה מאיפה, מיום הכיפורים, ולא אומרים לוג אחד שמן, שברגע שהפסקת באמצע, מתחילים את זה מההתחלה, מכיוון שנאמר לוג אחד שמן. וכאן אנחנו אומרים, גם המתנות שבבעונות ונשפך הלוג, דברי הכל, מתנות הראש לא מעכבה. זאת אומרת, אם גמרת מתנות שבבעונות ונשפך הלוג, לפי כולה עלמם, מתנות של הראש לא מעכבים. זאת אומרת, שאם לא נתנת מתנות שבראש, זה בסדר גמור, ולא צריך לוג אחד של שמן. אומרת הגמרא, ולמה? נראה לכמן. אז אם כן, אתה רואה לי אם כאן מפירוש, שלי חילק רבי יעקב בלוגין, שבזה רב לזר ורבי שמעון לא חולקים, הנה רואים שרב לזר ורבי שמעון גם חולקים בזה, והם סוברים שמאיפה שהוא יפסיק, שם הוא מתחיל. מאיפה שנשפך השמן, שם הוא מתחיל. אומרת הגמרא, אמה לי שנה רבי יעקב בלוגים. אז הוא מתרץ ואומר, לא, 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 זה לא לי חילק רבי יעקב, אלא הוא שנה את המחלוקת, כמו שראינו את המחלוקת לגבי יום הכיפורים בין רבי מאיר לבין רבי אלעזר ורבי שמעון, שהם, שאלי בדי רבי אלעזר ורבי שמעון, ממקום שפסק, משם, ממקום שנשפך השמן, משם הוא ממשיך, אותו דבר גם כן לגבי מצורע. ואף פי שגבי מצורע נאמר לוג אחד של שמן, אז אתה צריך להכסות את כל הכפרה בלוג אחד של שמן, הם לומדים את זה מיום הכיפורים. שואלת הגמרא, מה הייתה? אומרת הגמרא, אמר מור, מתנות הראש אין מעכבות. למדנו שהמתנת של הבעונות מעכבות, אבל מתנות של הראש, זאת אומרת, ההזעה כנגד הכפורת באצבעו שבע פעמים, שמה שאנחנו מזים שבע פעמים, זה מעכב. המתן בעונות מעכב, אבל שהוא לוקח והנותרת, והנותר מן השמן שהכף הכהן, ייתן הראש המתאר לחפר עליו בני השם, זה לא מעכב. אם לא נשפך השמן, אפשר להסתדר בלי זה. שואלת הגמרא, באמת למה, מה איתם, מה אתם? אילה אם המשום דכתיב והנותר מן השמן, אם תרצה להגיד לי שנאמר, והנותר מן השמן, שמכיוון זה נחשב בגדר נותר, אז לכן אנחנו אומרים שהוא קרא לזה שיריים, ומכיוון שהוא קרא לזה שיריים, לכן זה לא מעכב, אלא מעתה, והנותר מן המנחה, החינם ידי לא מעכב, הרי גם כן אם תרצה להגיד לי שאותו דבר גם כן, והנותר מן המנחה,
שהרי אנחנו יודעים ששיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה לא מקטיעים את הקומץ עליהם, אז גם אם שיריים שחסרו זה גם כן מעכב. אז אותו דבר גם כן כאן, הראש זה נקרא שיריים, בסדר, זה נקרא נותר זה שיריים, אז גם צריך לעכב, כמו שאם יש לך מנחה וקמצת והחסר משהו, והחסר משהו מהנותר אפילו, מהשיריים, אתה לא יכול להקטיר. אומרת הגמרא, שאני אתם דכתיב ומיתר והנותר. הפסוק אומר פעם, דבר ראשון, הוא אומר, ומיתר השמן אשר על כפו ייתן הכהן התנוך אוזן מטהר הימנית ועל בוין ידו הימנית. זה שיריים אחד. אז שיריים האלה ודאי שמעכבים כמו שראינו במנחה. אז אם כן, זה המיתר. אבל זה כבר שיריים. מה שאין כן, מה אנחנו אומרים? מה שנשאר והנותר מן השמן אשר על כפו הכהן ייתן לראש המטהר. זאת אומרת, ממה שנשאר מהיתר, זה נקרא בעצם נותר. אז זה בעצם מה זה נקרא? זה נותר בנותר, זה שיריים ששיריים. השיריים ששיריים, אנחנו אומרים שאין החינמי, זה לא מעכב. ולכן, מכיוון שזה נאמר והנותר מהמיתר, אז זה שיריים ששיריים, זה ודאי שזה לא מעכב, לכן שיריים של ראש לא מעכבים. אומרת, אז אם כן, כתוב מיתר והנותר. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, השם מצורע ששחטו שלא לשמו. או, אנחנו יודעים שהשם מצורע, צריכים לשחוט את זה לשם הבעלים. מה הדין? או, וגם כן לשם השם. מה הדין אם הוא שחט את השם הזה לשם עולה? נכון? אז המשנה במסכת זבחים, בתחילת מסכת זבחים, אומרת, כל הזבחים ששחטם שלא לשמם קשרים, אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה. אז עכשיו, השם הצורה, אם שחט את האותו שלא לשמו, אז בעצם אתה צריך להמשיך הלאה להקריב, לשחוט אותו, לגמור את כל העבודה, כמו שזה היה קורבן רגיל. רק מה? בזה באנו למחלוקת רבי מאיר ורבי אלעזר. הכוונה היא כזאת, יש לנו מחלוקת רבי מאיר ורבי אלעזר ורבי שמעון. הכוונה היא כזאת, מה שאנחנו אמרנו עלי בדי רבי מאיר ורבי אלעזר ורבי שמעון, שעלי בדי רבי מאיר אומר, שהעבודה שלו נגמרה זה כמי שאינה ולצחן צריך להביא קורבן אחר, אותו דבר גם כן כאן אותו דבר, זה אם אתה בעצם לא הבאת את הקורבן, אז זה כמי שאינה, אז אתה יכול להביא קורבן אחר. אז זה מה שהוא אומר ככה. רבי מאיר אמר יביא אחר ויתחיל בתחילת החנם יביא אחר וישחוט. עלי בדי שיטת רבי מאיר, שהוא אמר, שהוא סובר, שהוא סובר שאם נשפך אדם באמצע העבודות, באמצע העבודות, הכוונה באמצע הזריקה של אדם של בפנים או שבחוץ, אז אתה מביא קורבן אחר ומתחיל את זה בהתחלה. למה? כי זה כאילו לא היה בכלל שום דבר. אתה לא מחשיב. אותו דבר גם כן כאן, אתה לא מחשיב. ואף על פי שנאמר, ולקח הכהן את הכבש האחד והקריב אותו לאשם, אז נאמר שם האחד, זה בסדר גמור, כי אנחנו בעצם, זה לא נחשב קורבן, ולכן אתה צריך להביא קורבן עוד פעם ולהחזיר את זה. אומרת הגמרא, ולרב לזר ורבי שמעון שומעים במקום שפסק, משם הוא מתחיל, עלי בדי רב לזר ורבי שמעון, כל ההזעות שהזעה עד עכשיו, זה הזעות מצוינות. רק מה, נשפך השמן, הדם, אז אתה צריך להביא דם אחר. ושם, ולגבי יום הכיפורים נאמר חיטוי על כל חיטוי, חיטוי יכול להביא קורבן אחר. אותו, אבל כאן אתה לא יכול להגיד אותו, את אותו דבר, למה? כי נאמר, ולקח הכהן את הכבש האחד, הכבש צריך להיות אחד. אז אם אתה זרקת, הזאת שלוש פעמים מהאשם, ועכשיו שחטת את האשם, התחלת את האשם, התחלת את העבודה של האשם, ועכשיו אתה רוצה להביא אשם אחד? אתה לא יכול להביא אשם אחר, הרי למה כי נאמר אחד ולא שתיים? אז אומרת הגמרא, אז אם כן, עלי בדי רב לזר ורבי שמעון שומעים במקום שפסוק, שם הוא מתחיל, אחי אין לו תקנה, אז במקרה כזה הוא נתקע באמצע, אין לו תקנה, למה? כי אתה לא יכול להביא קורבן אחר, כי כבר התחלת עם הקורבן הראשון, וכאן נאמר אחד, אז אחד אמרתי ולא שתיים. אז אם כן, כאן אין לו תקנה. אומרת הגמרא, מתקיף לרב חיסדא והיה אותו כתיב. אומרת הגמרא, שואל לרב חיסדא, הרי כתוב והקריב אותו לאשם. אותו שהונח ביחד עם הלוג, ולא אחר. ואם כן, אפילו אני בדי רבי מאיר, גם אין לו תקנה. למה? כי הראשון אתה הקרבת אותו ביחד עם הלוג. אז אם הקטרת אותו, הנפת אותו ביחד עם הלוג, תביא קורבן אחר? אתה לא יכול להביא קורבן אחר, מכיוון שהוא דווקא צריך להיות עם הלוג. אז אם כן, גם אני בדי רבי מאיר, אי אפשר לעשות תקנה לגבי גם לגבי רמי, אי אפשר לעשות את הקלה לגבי מצורע. אומרת הגמרא, אין הכנה מקשיא. אומרת הגמרא, אתה נקפת את רבי יוחנן, דהיינו הכוונה שיש מן דאמר שסובר שאפשר להביא אחר. כאן אנחנו אמרנו זה, עלי בדי שיטת רבי מאיר שיכול להביא אחר, מכיוון שהוא סובר שכל כל העבודה שלו נגמרה כמי שאינה, אבל, ואנחנו אמרנו, מי אמר לך, אפילו עלי בדי רבי מאיר שיש תקנה, הרי נאמר אותו וצריך להניף אותו ביחד עם הלוג של השמן. אומרת הגמרא, אבל בכל אופן יש ברייתא כזאת שאומרת שיש מאן דאמר שיכול להביא אחר לגבי מצורע. אומרת הגמרא, תני כבדא דרבי יוחנן, כתוב השם מצורע ששחט שלא לשמו. אם השם מצורע ששחט אותו שלא לשמו, או שלא נתן בדמו לגבי בעונות, הרי זה עולה לגבי מזבח וטעון נסכים, וצריך השם אחר להכשירו. זאת אומרת, אם הוא שחט אותו שלא לשמו,
או שלא נתן מדמה לגבי בעונות, אז זה עולה לגבי מזבח, כמו שאנחנו אמרנו לגבי כל הזבחים שנזבחו שלא לשמה קשרים, אלה שלא עלו לבעלים של חובה, והוא טעון נסחים. וחוץ מזה, אתה צריך עוד אשם אחר להכשירו. איך תביא אשם אחר להכשירו? הרי בעצם נאמר אחד ולא שתיים, וחוץ מזה נאמר, והניף אותם תנופה לפני השם, אז נאמר אותו, והניף אותו תנופה לפני השם, אז אם כן, אותו שונח ביחד עם הלוג. איך אתה יכול להגיד דבר כזה? אלא מכאן ראיה שיש מן נאמר כזה, יש טענה שסובר את זה. אז אם כן, ראיה לרבי יוחנן, שיש מישהו שאומר שזה כמי שאינו, ויכול להביא קורבן אחר. שואלת הגמרא, ורב חיסדא אמר לך, מה יצריך? צריך בנות הקנה. אומר רב חיסדא, אל תביא לי ראיה לדבריך. כי כשאני אומר, צריך השם אחר להכשירו, הכוונה ברעיון צריך, אבל אין לו תקנה, מכיוון שאין אפשרות להביא השם אחר להכשירו. למה? כי אותו השם נפסל על ידי זה שאו שלא נשמע או שלא נתת על הבעונות, ומכיוון שאותו השם נפסל, אז באמת אתה צריך להביא אחר, מכיוון שנאמר, מה שנאמר, את הכבש האחד, אז האחד ולא שתיים, אז לכן צריך, ואין לו תקנה. שואלת הגמרא, ותני תנא, צריך ואין לו תקנה? שואלת הגמרא, וכי יש תנא כזה שאומר צריך, כשאני אומר צריך, שזה צריך ואין לו תקנה? אומרת הגמרא, כן, אין, יש דבר כזה שאומר צריך ואין לו תקנה. אומרת הגמרא, והתניה, הרי כתוב ככה, נזיר ממורת. נזיר ממורת, הרי מזיר שהוא קרח, אין לו שערות. והרי צריך נאמר שצריך להעביר תר על כל גופו של הנזיר, כולל על הראש שלו. בית שמאי אומרים צריך העברת תר. עלי בית בית שמאי צריך להעביר את התר על הראש שלו, אף על פי שאין לו שערות. ובית הלל אומרים, אין צריך העברת תר. עלי בית בית הלל לא צריך העברת תר, אלא אפשר להסדיר את זה כמו ש... אפשר להעביר אותו ככה. אומרת הגמרא, ואמר רב אבינא, כשאומרים בית שמאי צריך, אומרים צריך תר, מה הכוונה? הכוונה צריך ואין לו תקנה. מה שבית שמאי אומרים צריך, הכוונה הוא צריך העברת תר, אבל לא שתעביר את זה על הקרחת וזה נחשב כאילו העברת את התר כמו שהבנו בהתחלה, אלא צריך ואין לו תקנה, כי באמת הוא לא יכול לעשות. זאת אומרת, עדיין דין של העברת תר נמצא. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שצריך ואין לו תקנה, יש מושגים כאלה. אותו דבר חיסדא רוצה להגיד לך לגבי מצא משורה ששכחת אותו שלא לשמור, שבמקרה כזה צריך השם אחר להכשירו, אבל לא צריך, אבל אין אפשרות, מכיוון שנאמר השם אחד. אומרת הגמרא, ופליגה דרב פדת. הכוונה היא כזאת, מה שאמר רב אבינה, אז הוא חולק, זה חולק על רב פדת. למה? מה רב אבינה אמר? שאומרים בית שמאי צריך ואין לו תקנה? לא, רב פדת חולק עליו. דאמר רב פדת בית שמאי ורב אליעזר, אמרו דבר אחד. בית שמאי, עד אמר, הכוונה, עלי בדי בית שמאי שאנחנו אמרנו, זה הכוונה היא שצריך להעביר תער על ראשו. אומרת הגמרא, ורבי אלעזר, דתנן, אין לו בוהן יד ובוהן רגל. המשנה אומרת ככה, אם אין לו בוהן יד ובוהן רגל, אין לו תערה עולמית. תנא קמא סובר שצריך לעזות על בוהן ידו והבוהן רגלו הימנית. אם אין לו לא בוהן יד ולא בוהן רגל, אין לו תערה עולמית. רב אלעזר אומר, נותן על מקומו ויוצא. עלי בדשתת רב לזר, הוא נותן את זה מקומו ויוצא. אז אם כן, רב לזר סובר כמו בית שמאי. כמו שבית שמאי אומר, בן אדם שהוא קירח מעביר עליו תתר, אף על פי שאין לו שערות, אותו דבר גם כן כאן, נותן לו מקומו ויוצא. וזה רבי שמעון אומר, אם נתן על של שמאל, יצא. אז רבי שמעון אומר שאם נתן על של שמאל, יצא ידי חובה. רבי שמעון סובר כמו רבי אלעזר, שהוא יכול לשים את זה על הבעונות. אבל הוא מעדיף שישים את זה על יד שמאל, אף על פי שכל שעדיף יד ימין, מאשר לשים את זה על מקום של הבעונות. אם כן, אנחנו ראינו מכאן שאין לנו כאן ראיה למה שאמר רב חיסדא שצריך אשם אחר להכשירו. מה שאמרנו, צריך ואין לו תקנה, מכיוון שאנחנו אומרים ש... סליחה, אין לנו כאן ראיה לומר לנו שהכוונה שצריך אשם אחר להכשירו זה צריך ואין לו תקנה, אלא אתה יכול להגיד כמו רבי יוחנן, שרבי יוחנן אומר שצריך אשם אחר להכשירו, ואז מלא יוצא לנו מכאן שאף על פי שזה אשם אחד, בכל אופן יש מן דאמר שאומר שאפשר להביא עוד אשם אחר, אבל רב חיסדא אומר לא, צריך ואין לו תקנה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, ולקח מידה מהאשם. עכשיו מדובר כאן לגבי אשם מצורע. כתוב ולקח מידה מהאשם, יכול בכלי, תמוד לומר ונתן, מה נתינה בעצמו של כהן? אב לקיחה בעצמו של כהן. הרי כשאתה נותן מאדם של האשם של המצורע לגבי המזבח, נותן את זה ביד. אז ולקח ונתן, אתה לוקח ביד ונותן את זה ביד. אז זה הקבלה, הקבלה ביד. אומרת הגמרא, יכול אף למזבח, כן? זאת אומרת, היית חושב להגיד, גם שהוא מקבל את הדם, שהוא מזה את זה על המזבח, גם זה יהיה ביד ולא בכלי?
תלמוד לומר כי כחטאת האשם, או מה חטאת טעון הכלי, אף האשם טעון הכלי. ואמר כחטאת כאשם, וכמו שחטאת טעון קבלה בכלי, אותו דבר גם כן כאן טעון קבלה בכלי, אז תחליט, קבלה ביד או קבלה בכלי? אומרת הגמרא, נמצאת אתה אומר, אשם בצורה, שניהם כהנים מקבלים את דמו, אחד ביד ואחד בכלי. זה שקיבל בכלי, בא לו אצל מזבח, וזה שקיבל ביד, בא לו אצל בצורה. זאת אומרת, ואז בעצם אנחנו מבינים שכל אחד, זאת אומרת, יש שתי קבלה, אחד קבלה ביד ואחד קבלה בכלי. מי שקיבל את זה ביד, אז הוא מביא את זה, או מי שקיבל את זה בכלי, הוא מזה את זה על המזבח. ומי שקיבל את זה ביד, בא לו אצל מצורה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אנחנו ראינו, אתמול דיברנו, לגבי עשרת ימי תשובה, לגבי לקידוש הלבנה, בדף ת' אין התשובה, ויום הכיפורים מחפרים, אלא עברות שבין אדם למקום, אבל עברות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפור מחפר, עד שיפייס את חברו, ואפילו לחסירו ולא יזיקו כלום, ולשקנותו בדברים, צריך לפייסו שרה עבר לסור של הונאת דברים. שנאמר כי ביום הזה יחפר עליכם לתאר אתכם לפני השם. כלומר, מה שחטאתם לפני השם ביום הכיפורים מחפר. אבל מה שחטאתם בין אדם לחברו, יום הכיפורים לא מחפר. אומר השפת אמת שכתב שאפילו אם חברו מקפיד עליו שלא בצדק, ביום הכיפורים צריך להתפייס. אף על פי שבכל שנה חייב אדם לפייס את חברו על דברים שפשע נגדו. אם אני גנבתי לך, אני חייב גם כן לפייס אותך באמצע השנה. מכל מקום פעמים שאין לו פנאי וממתין לפייסו ביום אחר, אולם כשהגיע ערב יום הכיפורים, מחייב לפייסו ולתקן הכל כדי שיתאר מכל עוונותיו. ועוד כדי שביום הכיפורים יהיה לב כל ישראל שלם זה עם זה, ולא יהיה מקום לשטן לקטרג עליהם. זאת אומרת, דבר ראשון, צריך להקפיד בלא לדחות למחר שמגיע ליום הכיפורים. דבר שני, סתם ככה, ברגע שאנחנו מאוחדים, השטן לא יכול לקטרג עלינו. אם אמור חמים שצריך לפייס את חברו, קל וחומר שצריך לבקש מחילה מאביו ואימו, שאין אדם ניצול מחד זה בכל יום, וכל מי שאינו עושה כן, ניקח חוטא ומזלזל בכבוד אביו ואימו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.